דוד כ"ג. מזמור לדוד, השם רואי לא יחסר, בנאות דשא ירביצני. על מי מנוחות ינעלני, יבשי השובב, ינחני במעגלי צדק למען שמו. במילים האלה שואל הרד"ק, מתי אמר אותן דוד המלך? ואומר דוד המלך אמר את זה כשהייתה ממלכה וישבה במקומה, בזמן שהיו מלכים ושופטים טובים ומדריכים את עמנו בדרך ישרה. דווקא אז הוא אמר את המזמור הזה, שאומרים בשבת, כאילו להזכיר לנו שאפשר לחיות ככה, שאפשר לחיות בטוב, שלזה נועדנו לחיות בטוב, בהטבה. אז הוא שואל בעצם, אז למה פתאום אומרים, גם כי ילך בגיא צל מוות, לא ירא, כי אתה עמדי שבטך ומשענתך, המה ינחמוני? תערוך לפניי שולחן נגד צורריי? למה? ועונה שדוד ידע כמו כל מנהיג חכם, שיבואו סוגים שונים של ימים, וסוגים שונים של מלכויות, ושאדם צריך לדעת איך להתנהל בהם ואיך להתמודד בהם, וגם איך להתנחם ברגעים קשים. שבטך ומשענתך. ועל זה אומר בעל הנועם אלימלך, שבטך זה שהשבטים שלך הם ינחמו אותך. ואני חושבת כמה זה כואב וגם יפה. שבשבת הזאת שאמורה להיות שבת שיש בה איזו שמחה פשוטה של עם שנמצא כאן ומבקש לחיות חיים טובים, וייחל כל כך הרבה טוב, והתחייב לכל כך הרבה טוב, ויש לו עוד הרבה מה לעשות, והרבה מה לתקן, והרבה מה לרפא. בשבת העצובה הזאת, שבה נרצחו יונתן חבקוק, בועז גול, אורן בן יפתח, ונשארו 3 אלמנות, 16 יתומים, שבטך ומשענתך המה ינחמוני. שדווקא לבוא בערב שבת, שבטים שונים. יש פה אנשים שונים, אנחנו שונים. כל אחד מאיתנו אולי השבת שלנו אחרת, היהדות שלנו, היהודיות שלנו היא קצת אחרת, הרוחניות שלנו קצת אחרת, אורח החיים שלנו אחר, כי ככה נועדנו. יש לנו עיניים שונות ולב קצת אחר, ואנחנו מתמודדות ומתמודדים דברים בכל מיני דרכים. אבל דווקא כשבאים ביחד, שבטך ומשענתך המה ינחמוני, זאת נחמה. ואני רוצה להודות לאנשים שבאים לעשות נחמה ולעשות תקווה בעולם. אולי התקווה זה לא המנון, זאת פשוט תפילה שמלווה אותנו כל ערב שבת, וכל שבת בבוקר, ובכל מעשה של אחדות וערבות שאנחנו עושים בעולם. אז שבת שלום לכל האנשים הטובים והטובות שבאו לכאן. ואני רוצה לומר גם ברוכים הבאים לנו, אבל גם אני רוצה לומר הודיה מאוד גדולה לאיציק, מנכ"ל ציון היקר. תודה על שבוע מאוד מאוד מיוחד, על כל הימים והחגים הלאומיים האלה, ועל ליל העצמאות האחרון שהיה באמת מיוחד במינו. תודה על כל כך הרבה עבודה קשה ומחשבה מעמיקה שאפשרה את כל זה. ולהודות כל כך ללורנס, ולהודות כל כך לדנה, ולהודות כל כך לנריה, ולהדס, ולצורית, ואליהו, ולכל המברכות, ולכל המברכים, ולכל מי ששרו בקולי קולות, וכל מי שנחנקו מדמעות, וכל מי שרקדו, וכל מי שהביאו אוכל, וכל מי שאכלו. פשוט להודות לכולם על כל הטוב הזה. תודה רבה. ואני רוצה לומר מזל טובים כל כך גדולים למי שנולדו בשבוע הזה. איזה דבר מדהים, זה גם שנולדה מדינה, וגם שנולדה קהילה, וגם שנולדו פשוט אנשים שיש להם חיים משל עצמם פרטיים. לדני רוזנבאום, ולשי שוורץ, ולתומר פרסיקו, ולאוריה רוט, ולקרן גרין, ופשוט תודה שכולכם קיימים בעולם, ושתזכו לשנה טובה ובריאה ובשורות טובות בעזרת השם. ואני רוצה לומר מזל טוב גדול גדול גדול, ביום הולדת שמח קרוב קרוב לנעמה גוטר אלעזר, שבעוד שבועיים חוגגת בת מצווה. וכולם מוזמנות ומוזמנים לבוא ולחבק אותך ולשמוח בך. ופשוט לומר תודה שאת קיימת. זהו, חוץ מזה את לא צריכה לדעת כלום, לעשות כלום, רק אנחנו צריכים ורוצים לומר לך תודה שאת קיימת. ומחכים ומחכות מאוד לשמוח בשמחת החיים שלך. אז תודה גדולה לך ולמשפחה האהובה שלך. ואני גם רוצה לומר מזל טוב ויום הולדת שמח לאברהם כהן היקר שהגיע לגיל 80. וואו. ואנחנו כל כך שמחים בשמחת המשפחה האהובה שלכם,
ומחכים להודות הרבה ולאהוב הרבה ולחיות הרבה בעזרת השם. אז תודה מאוד גדולה, ואני גם רוצה לומר תודה גדולה לאילנה נלסון שהיא השמשית שלנו בשבת הזאת, ותודה מאוד מאוד גדולה על הזמן היקר הזה. ואני גם רוצה לומר לנו מזל טוב מאוד גדול שאנחנו חיים עוד קצת. זה לא כל כך פשוט לחיות וגם להיות עצובים בתוך השבת הזאת. ממש שאלתי את עצמי איך נעשה את זה, וידעתי שבזכות יהלה נצלח את זה. תודה גדולה. ממש, ובזכות יונתן וגיל. וגם אני רוצה לומר על הפסוק הזה, מתהילים כ"ג. גם כי אלך בגיא צלמוות לא ירא, כי אתה עמדי. תערוך לפניי שולחן נגד צורריי, דישנת בשמן ראשי, כוסי וחוויה. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית השם לאורך ימי. וזה קצת מוזר, שמול צורריי, מול כל המצרים הזה, בסוף מה הנשק שלנו? שולחן, מנורה, באמת? כאילו באמת? אבל זה מאוד יפה, זו תורה מאוד מאוד יפה, שאני למדתי ממורי ורבי ארט, הרב ארט גרין היקר, שכמה זכינו בנוכחותך. אני רוצה גם לומר תודה לרבי צדוק הכהן מלובלין, מורים יקרים, שלימדו אותי בבית שלי דווקא ברגעים הכי קשים לערוך שולחן ולהזמין אורחים ולהדליק שמן ולעשות אור בחיים ולברך על היין, כי בסוף ככה אנחנו שומרים על מי שאנחנו רוצות להיות בעולם, לא בנקמה ולא באלימות. וצריך להיזהר מאוד דווקא ברגעים כאלה, דווקא עכשיו, שחגגנו עצמאות וריבונות, לזכור מה נועדנו להיות כאן ומה לא. וחשבתי כמה זה יפה שפרשת אמור אומרת, וידבר השם אל משה לאמור, ומספרת על המנורה ועל השולחן, ומספרת ואומרת על המנורה הטהורה, יערוך הכהן את הנרות לפני השם תמיד, ועל השולחן הטהור, לפני השם, יערכנו לפני השם תמיד, מאת בני ישראל ברית עולם. מה זה מנורה טהורה? יש כל מיני מנורות. ומה זה שולחן טהור? ובאמת החזקוני אומר, לא מצינו בשום כלי במשכן שנקרא טהור. מה זה פתאום הטהור הזה? מאיפה זה מגיע? ורבנו בחיי אומר, מאוד יפה, שעל הטהרה של המנורה והשולחן שהם תמיד, אפילו בטומאה, צריך לשמור עליהם ולהקפיד עליהם שהם יישארו בטהרה. ואיך הם יישארו בטהרה? שהם יהיו לפני השם, שהם יראו פנים. זאת אומרת, השולחן צריך להיות עליו לחם הפנים. אין טעם בשולחן שנטמא, זה לא יעבוד הדבר הזה. ואין טעם במנורה שנטמאת, זה לא יעבוד הדבר הזה. הם צריכים להיות לפני השם, הם צריכים להראות פנים. לחפש איפה אפשר לעשות פנים מאירות. ומי שאומר את זה הכי חזק זה רבי אברהם סבא בעל צרור המור. הוא אומר, מנורה טהורה ושולחן טהור המאירים בחושך תמיד. זאת אומרת, זה לא חוכמה להאיר באור. מתי צריך הכי להאיר? כשחשוך, כשהכי קשה. אז ברגע הזה צריך להיות מנורה טהורה. ואני רוצה להקריא לכם את מה שאומר רב שמשון רפאל הירש, כי לי זה הולך איתי במיוחד בשעות הקשות האלה. שואל רב שמשון רפאל הירש, מה פירוש טהור? באמת זאת שאלת השאלות, אני לא יודעת לענות עליה. מה פירוש טהור? ואומר, טהור קרוב לצוהר. שהמילה טהור היא קרובה למילה צוהר שזה חלום, כמו צוהר תעשה לתיבה, לעשות חלום. ואומר, ומהו צוהר? צוהר הוא שקוף. שקרן אור חודרת בחלום. שהקרן אור מצליחה לעבור ולהיכנס בחלום. הטהור מסוגל לקלוט, ואור השם נכנס בקרבו. איזו אדם טהור? מי שמוכשר לקבל את השפע, והאור נכנס ברוחו ובגופו. לכן ניגודו של טהור הוא טמא, שטמא הוא אטום, שלא נכנס בו אור השם. זאת אומרת, מה הוא מלמד אותנו? שאם אדם רוצה לחיות חיים טהורים דווקא בלילה, ברגע הזה הכי צריך להיזהר לא להיות טמא, שטמא זה אטום. אטום זה אומר שאני קיבלתי איזו יכולת בעולם שיעבור דרכי האור. האור עוזר לי והאור עוזר לאנשים שסביבי והוא מרפא. הוא באמת עוזר, פתאום הוא נותן איזו בהירות
פתאום הוא נותן צלילות, פתאום הוא נותן שקיפות, פתאום לא הכל אטום. תחשבו איך זה מרגיש, אני מנסה לחשוב איך זה מרגיש לי כשהכל אטום, כשאין דלת פתוחה. לא הייתי רואה אתכם. איזה עולם עצוב זה היה. ואם אתם לא הייתם רואים את כל האנשים המופלאים שכאן. זאת אומרת, היכולת הזאת לראות אופק, לראות שותפים, לראות תקווה, לראות נקודה ועוד נקודה, ולראות מרחב. אפילו לא על בני אדם, אלא ציפורים ואוויר ורוחב ורווח. רוח זה מלשון רווח. לראות איזה רוח השם בעולם, שיש בה איזה רווח. שלא הכל אטום, שזה לא הכל מבוי סתום. תדמיינו לעצמכם שאתם נוהגים באופניים או על גמל או במכונית. ולא משנה לאן אתם נוסעים, הכל מבוי סתום. ואין לאן להמשיך. אין משך. אין משך חזרה. אין. אני חושבת שמה שמלמד אותנו רב שמשון רפאל הירש, זה דווקא בלילה, ודווקא כשהכי קשה, ודווקא בשבת כמו זאת, לחזור הביתה ולהקפיד על הטהרה שלנו. לשים לב לעשות את זה איפה? במה? שולחן נגד צורריי. אוכל. ממש ככה. להזמין אורחים, להיות מוזמנים לאחרים, או פשוט לשבת ולאכול אוכל טוב. להאמין שיש הזנה בעולם, ושאפשר לעשות בעולם טוב, ושותפות, וחיים, ועתיד, וחומרים שעושים טוב, ולא נאטמים, אלא נפתחים לשקיפות ולחלונות ולצוהר. ואיך לעשות את זה? דישנת בשמן ראשי, להדליק נרות. להגיד, כן, מה אני עושה הלילה בשביל לעשות עולם טוב? אני הדלקתי נרות שבת. זה הכי הרבה שאני יכולה לעשות בעולם. ולעשות כוסי רוויה, לשתות יין. והדברים הללו שמקדשים את החיים ומאמינים בחיים, הדברים הללו שפותחים פתחים לחיים, זאת הדרך הכי טובה להיאבק בטמא. הטהרה זאת הדרך הכי טובה להיאבק בטמא. והיופי הגדול הוא שבשביל זה לא צריך ללכת לשום מקום. פשוט צריך לשבת במקום האהוב עלינו, בבתים שלנו, ולעשות את זה שם. חשבתי על זה שמאז חורבן בית המקדש אפשר כאילו לחשוב שהמנורה נשברה להמון המון רסיסים. ואני יודעת שזה כואב, ואני לא יודעת איפה היא נמצאת, אולי באמת במרתפים של איזה ותיקן. אבל אני רוצה להגיד לכם שאני דווקא נורא שמחה שהמנורה התנפצה להמון המון בתים קטנים. וכל אחד מאיתנו יכול לשמור על המנורה הטהורה, ועל השולחן הטהור, ועל כל הדברים הקטנים שביחד, כל השבטים שלנו, שבטך ומשענתך, המה ינחמונו. אז בשבת הזאת אני רוצה להזמין אותנו, לעשות מה שהעם היהודי עשה המון שנים. ואני רוצה לומר שזאת המסורת שלנו. אני גם רוצה לומר שיש עוד מסורות כאלה בהרבה עמים אחרים, אנחנו לא לבד. העם היהודי מדור לדור אומר שברגעים הכי טמאים, הכי מלאים ברוטליות ואטימות, יש צבא, ואנחנו לא נועדנו להיות הצבא. אנחנו האזרחים נועדנו לשבת בבתים ולעשות שולחן, ולעשות אור הנר, ולעשות לצד השמן ולצד השולחן גם קידוש וים, ולעשות קטן ועדין בפרטי, עולם שמלא מלא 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 ברסיסים קטנים של אור. ואולי זה רסיסים של אור שבור, אבל כשהכלי שלנו טהור, אני לא חושבת שיש אור יותר יפה ממנו, ועל זה נאמר השם רואי לא יחסר. אז בשבת הראשונה שלנו, של כלים מוזיקליים, הכלים המוזיקליים לא היו רק יונתן ולא היו רגיל, אנחנו הכלים המוזיקליים. ועלינו מתנגנת הרוח הטובה. ואני מאחלת לנו שנצליח לשמור על הלב שלנו פתוח, נצליח לשמור על הלב שלנו צוהר טהור, ושנבנה בארץ הזאת שבטך ומשענתך, לכל השבטים, לכל סוגי היהודים, לכל השבטים, לכל סוגי בני האדם, לכל האזרחים שחיים פה, שרובם מבקשים רק טוב, לכולנו ביחד, המה ינחמוני, השם רואי לא יחסר. שבת שלום. שבת שלום.